כל פיג'אמה? הגעתם נברישים, אני רואה. קבוצת הררם? רודי תמיר ותיאטרון פנטומימה. רודי תמיר, תיאטרון פנטומימה. פעם, כשהכל היה ירוק. שם של הצגה. ההבטחה הייתה הבטחה. שם של הצגה. התיאטרון היה... פיצבון! גם שם של חזית הצגה. יצאנו עם פרפרים בבטן להרפתקה בחולות. ארזנו מזוודות ומציאות. לקחנו אששית קטנה. ובדקנו שכולם נמצאים. הוליאנה וג'ימי נמצאים. טלוניוס ולולה נכנסים. בביק ווואמה נכנסים. צפרדי וקרפש שם של הצגה. ו... יצאנו בדרך. יופי חכמים בלילה, נראה לכם שתסתדרו בלי השכנים? מומו נמצא. אסופי כאן. זמיר ביחוד. הדסה בואי בואי אהבה. ו... נוגה לא היית חייבת לבוא עם ברח המשאלות. והילד הזה הוא אני. ו... יצאנו לדרך עם מנגינה. כולה לא חשבנו שיהיה כל כך קשה להכניס 30 שמות של הצגות בשיר אחד? לא, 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 לא! אף פעם לא חשבנו שיהיה כל כך קשה להגיע למחשפה בבית ממול. ידענו שהדרך היחידה להצלחה היא בעזרת כוח המשאלות. תנ"ך? בחרוזים? לי יש ארבעה משלים. לי יש מלכה. לי יש נסיך. ככה? לי יש מלך. ובגדים חדשים. ג'אן, ידעתי, אתה יודע שזה... קדימה, נכנסים! רגע, רגע, שתיים, שתיים. שם של הצגה. שמצאנו היה פיראט באמבט עם איזו אונייה קטנה, עוד הוא קורא לה אקסודוס. נשמע לכם תקשיב.